היום אנחנו נעשה את אתגר הבטל ראם. אבל קודם פתיחת תיבות, מה שלנו בחנות? טוב, יש לי כאן איזה חבר שכנראה יעשה לי דק לבטל ראם. אז בואו נתחיל מהסילבר, כי זה הסילבר הכי גרוע. 50 גולד, 1-2 פרומוסקטים. הוא עכשיו עושה את אתגר הבטל ראם. הוא די סבבה בו. עכשיו עוברים לשלב פריצ'ס. סבבה. כמעט ניצחתי, לולא הבן אדם עבוד יחיד. כמה ניצחונות עשית, תזכיר לי? 4. 4 ניצחונות הבן אדם אבל עשה. הבן אדם מניאק, שלא נתן לי לנצח. טוב, עכשיו את הקראון צ'סט. בשנייה האחרונה הוא היה... דם לא יצא דברים טובים, קראון. גיימס תמיד טוב. לא משנה, ליד ברברים. רוז. סתם, וזה לא באמת נכון. מיני פקה. יכולה להיות דרגה 5, אני לא משתמש בה. הנה המג'יקל. אוקיי, מי שאני חמור לו, נראה לי נותן... 440 גולד. 2 מיניון הורד. 3 מיניונס רגיל. 1 אליקסיר קולקטור. איך קוראים לזה? 17 טפלה. קיבלת אפיקים? לא. שעכשיו ררים. וואי, רגע, אולי אתה מקבל את כל האפיקים? זה סיכוי קטן? אבל עוד לא קיבלתי ררים. קיבלת. 17. אז זה והאפיק שלי הוא... אפיקים זה תמיד טוב, אפיקים זה תמיד טוב. 3 גולם. מה? אפיקים זה לא תמיד טוב, אפיקים זה לא תמיד טוב. רגע, אני יכול לשפר אותו? לא. טוב, אז עכשיו אנחנו נעשה את אתגר באטל ראם צ'אלנג'. טוב, אני נכנס, עכשיו אני אכין דק, כי הוא די באמצע מלחמה. לא, אני הכנתי דק די טוב, בוא אני אגיד לך, שים הוג ריידר. הוג ריידר אתה אומר? אז שנייה, אני מעתיק ממנו. הוג. אוקיי. נתת הוג? כן. אוקיי, שמת? כן. אינפרנו טאוור? אינפרנו טאוור, אני אוהב אינפרנו טאוור, זה בריא. אוקיי, מה ההמשך? סקרמי. סקרמי? לא יודע איפה זה סקרמי, לעזאזל. היה לי איזה גם חבר שהיה לו איזה בעיה, שלא הביא לו חלק מהקלפים, שזה היה ממש מטומטם. אז בוא נראה מה עוד. אקסקיושנר? כן, אקסקיושנר. לבל 4. דלוג. דלוג אתה אומר? ואלקטרו וויזרד? לא. אומר לה באלקטרו וויזרד. שלא. ניצחתי. ניצחת? כמה ניצחונות כבר יש לך? 1, כי התחלתי מההתחלה. טוב, התחיל מההתחלה, פעם קודמת היה לו 3. 4. 4? 4. וואו, איזה מסכן אתה. כן, זה הדק. עכשיו שים גם את פיירבול. פיירבול. פיירבול ובלון. ובלון. ובלון, כן. אוקיי, בלון. זה דק שהוא 4-0. מה שיצא לו. 4-0. 4-0. אז עכשיו, אוקיי, שים. כן, פעם שנייה שאני עושה את זה. כאילו, אוקיי. פעם קודמת ניצחו אותי. אני מתחיל. הוג ריידר הרים את הפטיש. אתה בא. סקרמי הרגו אותו, ואני בג'אנגל ארנה. ייי, ואני סתם בארנה 7 מסריחה. וואי, אף פעם... וואו, אני לא יודע איך משחקים בדק הזה. אני בג'אנגל ארנה עם אקסקיושנר, תעתיק את זה. שים אקסקיושנר מאחורי. מאחורי הבניין, אוקיי. הוא פאק, הוא שם גם. אוקיי, תכין דלוג. מכין דלוג. לא, תכין את ה... שים באטל ראם לפני האקסקיושנר. כאן? לא, שים סקרמי לפני האקסקיושנר. לא, שם, לא, וואי, לא, דלוג, כן, דלוג, יופי, דלוג זה תמיד טוב. אינפרנו טאוור. יופי. לא! לא, הוא מרביץ פחות. אוקיי, האקסקיושנר. וואי, לא, דיברתי איתך, וואי, התעלמתי לגמרי חבר'ה. טוב, בזבז 4 אליקסיר עכשיו. אני דיברתי עם אב, והתעלמתי עם מי שנלחם. הוא בזבז לוג על אינפרנו טאוור, ועכשיו אני הורס לבניין. טוב, בזמן שדיברנו אני התעלמתי מהמשפט שלי, ובנס הוא לא הרג אותי. בנס. ואני כרגע... הוא שם לבה, אבל יש לי בלון שמתקרב לו לבניין. חבר'ה, אני דיברתי עם ארק, מי שהיה נגדי שיחק, ואני עכשיו ביתרון. הוא ביתרון. טוב, אם הוא כבר לא מגן, אז הוא לא מגן פשוט, הוא FK. אני אוהב כאלה שאנשים FK. מה, אתה נגד FK? הוא פשוט דוגב. לא, וואי, לא, שים. לוג. וואי, לא, הוג ריידר. יש מצב אתה תצליח. לא, אני אצליח. שים פיירבול, דחוף. שים פיירבול. אני מאחר לך מוות. פיירבול, שים! פאק, לא, זה לא קורה לי. לא. אומייגאד. אמרתי לך. וואי, אני דיברתי איתך ולא עשה כלום. אני מאחל לעצמי מוות נעים. מי שאני נגדו הוא באמת FK. אומייגאד. מי שאני... הוא לא FK. אומייגאד. זה כזה עצוב. אני אמרתי לך, אתה לא הקשבת לי. אני שונא אותך, ניתאי. מה אתה שונא
אני אמרתי לך שהוא לא באמת עושה תמודד, מה שלך? טוב, נתחיל באקסיושינה, לא יודע איך אומרים את השם שלו, מוציא לאור. נשים כאן, אוי, אתה חושב שהפרינס לבל 4 שלך מאיים עליי? כי הוא לא. אוי ויי, חבר'ה שימו לב, אליס ברבלן זה קלף חזק. אסור להתעלם ממנו אף פעם. להתעלם זה לא טוב, אבל... זהו, זה לא טוב. אסור גם להתעלם ממנו חלקי. זהו, הוא בזבז ארצ'רס, עכשיו נהיה מוכנים למקרה שיש לו פרינסס. גם סקארמי זה קלף חזק, גם ממנו אסור להתעלם. טוב, הבלון שלי מתקרב. גם אקסקיושנר זה קלף חזק. יש לך הרבה קלפים חזקים. בקיצור, אל תתעלמו מאף קלף בחיים שלכם, חבר'ה. הבנתם? זה לא טוב. טיפ לחיים. זה יהרוג אתכם מתישהו. הוא מוביל עליי, אבל לא בחיים של הבניין, הוא מוביל עליי בחיים רגילים. של כאילו בניין רגיל. וואו, אני ממש קרוב לנצח. למרות שאין לי הגנה. לא באטל רע מעצבן. שנייה, שהוא יעשה מכה אחת, ועכשיו רואים, הוא עושה מכה, סקארמי שלי יהרוג אותו בשנייה. אני כמעט הורס לו 2 בניינים. אוקיי, אני... מה? איזה אידיוט הוא. הוא שם על סקארמי, אתה יודע מה הוא שם? פיירבול? יותר גרוע. הוא שם גרייביארד. אז קרמי. ואז הוא... בינתיים אני די מנצח. ניצחו אותי בג'אנגל ארנה בזכות אליס ברבריאנס ודלוג. טוב, אני בינתיים 2-0. אני צריך עוד 1.5 דקה להישאר חי. אני חושב אוי, שיהיה דלוג. לוג. לוג, מה הקשר לוג הלוג? כי הוא סוג שהוא בולץ, ולוג זה... לוג מזלגלים חודים. יאללה, באטל רם, רץ על הבניין, ואם הוא... סקארמי. אני מקווה שאין לו זאפ. מי שנגדי שם קלונספל על כלום, אני מרחם עליו. ריחום? ממתי אתה מרחם? מאז שאנשים טיפשים נותנים לי לנצח אותם. 3-0, שילוש מהיר. וואו, הוא כועס עליי. יאללה, אנשים, 1-1. נתת לי לנצח אותך, מה אתה כועס עליי? רגע, כמה מוריד פיירבול לבל שלו? 229 בבניין. יאללה. אני חייב להגיע לזה. טוב, חבר'ה, מי שנגדי קצת מסכן, אני מרחם עליו. מאוד מרחם עליו. טוב, יאללה, יש לי הפעם בהתחלה בליקס. יש לו וויזארד. אני אעשה לו גוד לק. הוא מתחיל ככה, נעשה לו ככה. מתי אתה מאחל לאנשים גוד לק? מאז שאני נהייתי בן אדם רע. וואי, אני חייב להשתמש בדלוג הזה אפילו שיכלתי לנצח אותו. יש לו אלקטרו וויזרד, מזל שעוד לא עשיתי כלום. טוב, הוא עושה ככה. הלו. תמודד. אני מוביל עליו בדמג'. יש לו אקסיושין מוציא לאורקס, בחיים. זה קשור לי שירים של אדל. כי אני לא אוהב את אדל. אדל זה רעל. נו בי. לא, מה אתם מרביצים לבאולר? מה אתם אוטיסטים? טוב, אקסיושין מוציא לאורק הזה. לא יודע איך אומרים את השם שלו. טוב, תלמדו כל אתם שרוצים להסביר עצמם, כי רשמו לו בתגובות שירים של אדל, ואין לי וי-פיי בבית של עצמי. זה מוזר. לי סתם יש לפעמים דיליי. נו, שהבאולר שלו ימות לעזאזל. וואי, זה מוזר, אין לי וי-פיי בבית של עצמי. שלא תדע אוצר. טוב, הוא שם זאב. נראה מה הוא ישים. אני מוכן עם פיירבול. נראה אם עכשיו אני הורס את הבניין. אני שם מכוער בכוונות תחילה. לך תמותי. טוב, נשים לו כאן. אמרתי לך תמותי, אני כזה מוזר. אני יודע שאתה מוזר. אני לא יודע, אני אומר לך תמותי, אומרים לך תמותי. לא, אתה שמת לי קלונפל פעם קודמת, אני לא אתן לך לעשות את זה שוב. שיט, יש ברברי שמוריד לי H פה. סקליטון אחד ברח מהצד. אני מוביל עליו באיזה מיליארד HP, כי יש לי בניין עם 1000 חיים, אבל לא הרסתי לו בניין. יאללה, הדקה הכי חשובה. וואו, הדקה 90? לא, הדקה 50. אומייגוד! מרק בדקה 50 שהמשחק שלו. אומייגוד. האם הוא ינצח? ברור. שלא. יופי ניתן. אני אוהב להרוס למרק, חבר'ה, שמתם לב? יאללה, עוד 35 שניות. מה, נראה לי שהחבר'ה פה שמו לב שאני אוהב להרוס לך. וואו, כי באמת מישהו צופה בזה כרגע. אף אחד, תבדוק אם יש לך צפיות במסך. זה לא משודר מיד ליוטיוב, אתה יודע. זה משודר ליוז רויאל.
לא. אם יהיה לך מזל. וואלה, אני עכשיו פשוט מספים חיילים. אני... יאללה, אקסקיושינר, המוציא להורג. אקסקיושנר. וואלה, לא שואל אותך. 10 שניות אחרונות. אינפרנו טאבר. לא, אסור לך לנצח. יאללה, זה לוג! וואו, איזה לוג! איזה לוג מטורף! ניצחתי. יאללה, 2-1. איזה לוג מטורף! יפה. גם אני 2-1. תאומי. וואו! לא, אחרי 2-2. יאללה, אנחנו בחצי הדרך. אם אני אקבל את זה... אוי, זה אמור להיות סרטון ענק. חבר'ה, שימו לב, אקסקיושנר זה אחד הקלפים הכי טובים במשחק. יאללה, הדק הזה יפורסם ב-YT אם אני אצליח. אבל אני לא אצליח להיות אגדת... אינפרנו דרגון! טוב, בואו נראה. אין אינפרנו דרגון. באמת, למה אין אינפרנו דרגון? נכון, כי יש לי סקרמי. אתה לא צריך וזה אינפרנו. נגד זה, יש לי סקרמי. וואי, יש לו למבר... וגם לך? עשו לך את זה בדיוק? יש לו למברג'ק פאק, ומיינר. יש לו מראה. מראה, כן, לא... וואי, אני מוביל בטירוף. אתה פעם ראית האקסבו שנגד אלקטרו וויזרד, לא נגד אלקטרו וויזרד, נגד אייס וויזרד? לא. זה אחד המצחיקים, במקום לראות מהר פשוט, היא יורה לאט, שזה קצת מוזר. או, פאק. ניתאי, איך אקסקיושנר נגד ספארק? ספארקי ספארק? וואי, לא קורה לי, הפרינסס לא. אני צריך לשים אינפרנו טאוור נגד פרינסס. שנייה. לא, אקסקיושנר מניאק! לא, פאק. באמא שלך, תפסיק לעשות לי כאלה דברים. זאת הפרינסס הזאת! יופי. יאללה, רק למברג'ק בא לי על הבניין. חבר'ה, בחיים אל תעשו. אני חושב שיש לו דג לג'נדרי. מה? אני חושב שיש לו דג לג'נדרי. זה את פתח. איזה סגרתי? אנחנו מתנים סרטון ליוטיוב. יש למרק ערוץ יוטיוב. אני מחכה רק עוד איזה דקה בערך, 1:15. אייס וויזרד. בלייד! אנחנו באמצע די. אנחנו כרגע מתנים. היפה. רבי, לא להפריע. לא, למה אתה כזה רע? שנייה, נבזבז את המכה של הספארקי. חבר'ה, אי אפשר לקנטר השם המוזר של המוציא להורג. אקסקיושנר, אי אפשר לקנטר אותו כי הוא פשוט... וואו, היית חייב עכשיו לראות את זה. כן, כרגע. אל תגיע, אני אבדוק. זה לא נראה ככה. אבל לא, הוא הורס לי בניין, לא. וואי, הוא הרס לי גם בניין, אבל... אז זה של האריה הזה, לא זוכר איך קוראים לו. הורסים לי את הבניין איתי. חבר'ה, פשוט אי אפשר לקנטר אקסקיושנר. למה? פעם. לא מכיר את זה נראה לי. אתה הראת לי את זה. נכון, זה אחר הסיוטים בלילה, נכון? לא. לוג מסריח. אנחנו באקסטרה טיים. יאללה. 1-1. אני שונא למברג'ק, וואי, גם אתה? די כבר, אקסקיושנר! בהתקפה! וואי, זה אקסקיושנר נגד אייס וויזרד. לא! מה זה הטמטום הזה? נראה לי נצח אותו. בום. אוקיי, חבר'ה, תגידו בום, כי ניתאי ניצח! אני בתיקו. אוקיי, ניתאי ניצח 3 פעמים כבר, ייי! יש לך מזל, יא מזליסט. אבל יצאתי פעמיים. יא לא מזל. לא! מה אתה עושה? אקסקיושנר לא חכם. אני 5 אליקסיר. אני בקושי אבל משתמש לוג! אני בקושי אבל משתמש לא, ברביץ לי. אני בקושי משתמש בבטל רם, אני לא מבין למה אני צריך אותה, זה פשוט כיף לשחק אבל. בקלפים שאין לך, כמו נגד ספארקי מניאק. טוב, די, הוא ניצח. לא, אני יכול לנצח את זה. תשמעו, האוג שלי יכול להגיע לזה. יאללה, אקסקיושנר. לא, האוג שלי לא הגיע.
בזמן. זהו. לא, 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 לא. יש, הספקתי. אני מובילה עליו באיזה 800 דמג'. זה כיף. וואי, אקסקיושיונר ולמברג'ק, תלמדו לחיים. לא. תלמדו לחיים, לא, אקסקיושיונר. לא. מה? לא! תן לי לדבר עם התופים שלך! לא אכפת לי, לא שואל אותך. חבר'ה, אקסקיושיונר ולמברג'ק זה צמד האם אני אנצח? זה. יש! מה זה היש הזה? היש הכי ישי בעולם. מה זה היש הזה? אני לא יודע איך כמעט הפסדתי. יאללה, 2-1. 3-1. וואו, אני די, אני חושב שיש לי סיכוי. אומייגאד. אני יכול באמת להגיע לזה. איזה ניצחונות שני הפסדים? הפסד אחד. הפסד אחד? what the fuck זה אלוהי. וואו, אנשים, תכירו אותי, אני מרק הגדול, הזה שהציג אקסקיושיונר לפני כל העולם, מה שמו לפני כל העולם. לא נכון, יש לי כבר 3 ילדים בקלן שיש להם. תמודד, החיים קשים. שלך קשים. יש לו אלקטרו וויזרד. נו, סקייטונים, תהרגו את הפרינסס הזאת, מה כל כך קשה בזה? שתי סקייטונים על פרינסס, תשאירו אותה על חיים אחד. תראה. תגיד, אקסקיושיונר טוב על בולר, לא? ובעזרת אינפרנו טאוור. טוב, אני חוסך אלקסראי. וואו, לא יודע מה אני עומד לעשות לו. וואט דה פאק. פרינסס רחוקה, חושבת שהיא באמת מאיימת על מישהו. ספארקי ספארק, ספארקי ספארק. ספארקי מת. וואו. אוקיי, אני שם כל כך אינפרנו. וואי, אין לו שום דבר נגד סקילטון ארמי, חוץ יש חצי דקה ואני נראה לי מצליח להגן די טוב, או ספארקי בצד השני ולמברג'ק בצד השני של המגרש. בלון. ספארקי ספארק, ספארקי ספארק. זה קלף, לא אחי, משהו. נראה לי מצליח לנצח את המשחק הזה. שיט. מורידים לי הרבה H זה רע. טוב, בזבז את האלקטרו שלו. תורידו כבר! לא, אין מצב. לא, בסבתא רחל. בסבתא רחל. אני 4 ניצחונות! צרכת את זה די הרבה את האמת. וואו, מזליסט, חבר'ה, אם אני מפסיד את זה יצאתי מהזה, אם אני מצליח את זה יש לי באטל רם. יש רק שאתה תצליח. אבל אל תהיה כמו ליאור שאומר לי, עכשיו אני לא אצליח. לא, כי באמת בסוף אחרי שמה, הוא הצליח. וואו. נהיה מוכנים עם לוג? לוג! הוא לא יכול להביא... מה? יש לך מלא כלבים שאין לי. טוב, זה פרט שולי בלבד. וואו, תגיד, איך אקסקיושיונר נגד וויזרד? קורא לו חייבים. הבעיה שהפעם יש לוויזרד עזרה. של? דברים טובים. נו באמת. לא! אידיוט שכמוני! יש לו לייטנינג. יש לו לייטנינג. או, איזה מסכן הבן אדם. אני שם פייר במגדל הראשי כי אני רוצה להפסיד סתם לא. הייתי חונק אותך. לא! זה המשחק שלי, זכותי להפסיד אם אני רוצה. אוקיי, תפסיד, זה לא כזה אכפת לי. וואלה, אותי זה לא מעניין. שמע, אני כל כך כואב לנצח, אתה לא יודע עד כמה. הוא אומר כזה, מבטא יפסיד, למי אכפת? הוא סתם כולה אחד החברים הכי טובים שלי. סתם. נו. וואלה, אי אפשר לקנטר את האקסקיושיונר, הוא פשוט חזק. לא! כן! די, כבר ניסות. לא, עכשיו אני בצחון הרביעי. אנשים, די, אני מעסיק את האקסקיושיונר. חבר'ה, תקשיבו, אקסקיושיונר. ויש לי רק הפסד אחד. אקסקיושיונר זה קלף חזק מדי. וואלה, אני מעלה את הסרטון הזה עכשיו אם אני מצליח. צריך להוריד אותו, צריך להוריד את האקסקיושיונר. שקט, אתה לא צריך להוריד אותו, הוא 5 אליקסיר ואני אוהב אותו. מוח קנפטקה. צריך להוריד אותו בכוח, הוא חזק מדי. תמודד. אומייגאד, אני מצליח את זה. קשה להאמין. די, זה נשמע כל כך מלחיץ. לוג ולוג. אתה יודע למה לוג ולוג? כדי שתפסיד. וואו. לא! אני מאחל לו. עזוב. לא. חרא בן אנוש. לא. גם הפסד יש לי עוד אלה. אתה מפסיד? לא, למה אני דפוק? למה שם תזכר? חבר'ה, יש מצב אני אנצח את זה. די. אסור לנו. אומייגאד.
1-0! והבניינים שלי כמעט עשו ל-HP. חכה, יש לך עוד הרבה מה לעשות. חבר'ה, תכירו, מה קצת מתרגש, כי אני עומד לנצח והוא לא. שקט אתה. תחשוב שלי יש עוד שתי הזדמנויות, אז שעה. אבל תחשוב שאני עכשיו מנצח אותו כי יש עוד 14 שניות. אני שונא אותך. 9 שניות. 8, 7, 6, 5. אני חושב שאני מפסיד את זה, אבל לא כזה אכפת לי. 2, 1. ניצחתי בבוטרם צ'אלנג' 5 ניצחונות! אומייגאד! אוקיי, ועדיין לא הפתעתי, אז כאילו אני יכול להמשיך לשחק, אני אמשיך. וואלה, אתה יכול לקבל עוד דברים. מה אתה אומר? להפסיד בכוונה? נופ. למה לא סרטון? למה לא צילמתי את זה? כי אתה אידיוט. מאנק. טוב, חבר'ה של מאנק. הוא לא רוצה לצלם את זה, מה הוא... אם אני אשלח לך, אתה תוכל להוסיף את זה בעריכה. איך תשלח לי? לא צילמת את הרגעים האלה. אני אצלם את פתיחה? את זה שיש לי 5. טוב. אני מפסיד את זה, את הבן אדם הזה, אני רואה את זה. חבר'ה, מי שרואה את הסרטון הזה, אני מרק אוסיף לכם את זה בסוף. את הפתיחת תיבות. לא, וגם את זה שקיבלתי 5 ניצחונות. טוב, אז קיצר אני אצלם. לא. וחבר'ה, כל מה שאתם רואים פה זה על הווי-פיי שלי. אז בלי ניתאי, אני מודה, לא הייתי יכול לקבל את הדברים, פאק. ומה כזה אופה? תשמעו, יש לי סיכוי. נקווה. אני מקליט ב-720p HD. ולא כזה אכפת. אוקיי. מה? לא! זה יצא מזה, רגע. אתה הרס לי בניין. אוקיי, היי חבר'ה. לא. אני פה, אני החבר של מאר. לא, אני יכול, לא, האם אני אספיק להשוות? לא, לא! טוב, יש לי עוד ניסיון אחד. רגע, חבר'ה, תפסיד. רגע. יש לי מצלמה בכלל? הפעלת את זה עם מצלמה. מרק הפסיד. יש לי עוד ניסיון. די. אוקיי, יש לי עוד ניסיון אחד. זה כזה רע. הוא יעשה את זה. עכשיו, אני פה. רמי, תאכלי לי מזל טוב. אני פה כדי להראות לכם. כי הסיכוי שלי מצליח את זה. היי. עשיתי 5 ניצחונות. עכשיו אתה בגוגל פליי. אתה רוצה לזה ריל דרך הגוגל פליי. אולי אני אעשה מדהים, יותר... מושקע, והוריד אפליקציה אמיתית. יותר ניצחונות, כן, אני גם עושה את זה יותר מושקע פעם הבאה. ומה אם לא תהיה פעם הבאה? אז קיצר, חבר'ה. דאבלוג! 6! אני יוצא בסרטון, ואני אקליט לכם אם אני אצליח להציג עוד יותר. מה אתה רוצה לסרטון? יאללה ביי! תראי לי עכשיו אמרת יאללה ביי. כן. אתה לא חבר שלי. למה? כי מי אומר יאללה ביי? אתה שם לי את זה בסוף הסרטון. טוב, אני מנצח אותו. בסבתא רחל אני מנצח אותו. מודר בסבתא רחל. לא, מה? טוב, יאללה, מה זה, עכשיו אני צריך להיות דפנסיב 2 דקות. איך אני אשרוד את זה? תגיד שעכשיו אני צריך להיות הגנתי 2 דקות. אל תהיה הגנתי 2 דקות, זה ירוס לך. נופ. אינפרנו טאוור, לא מאיים, למה? כי זה אינפרנו טאוור, דרגון. יאללה. איך עכשיו לא הקלטתי? מה, נראה לי שלא הקלטתי. וואלה, לא אכפת לי. בסבתא רחל לא אכפת לי. אם לא הקלטתי. וואלה, לא מעניין אותי. כי אני הפרו MLG. שים לו כאן את זה. לא יודע למה צילמתי את זה, אבל לא משנה. יאללה, עוד דקה להיות דפנסיב. עוד דקה. יש לך דקה להיות דפנסיב? כן. שמע, אם הוא שם עליי איזו תקפה גדולה, אני פשוט שם ב4 אליקסיר את משמו. פאק. לא לזה התקבעתי. לא. וואח כנפתקה. לא. די. איזה רחמים. פה זה ניתאי. זה החלק מהסרטון אתה לא עושה לי את זה. בסבתא רחל. מודר בסבתא רחל. אני מעביר את דביר. שקט אתה. די כבר, זה הדקה רגיל שלי, לא של בפרוגרם שלנו. אף אחד לא אכפת. אני מעביר לכם את הזמן עד שמאנק אולי יעשה 5 ניצחונות גם כן, או שהוא יפסיד את המשחק הזה.
ברביעי, שזה הכי מעצבן. ברביעי, אני יאללה, 30 שניות. אני כבר אראה לכם את זה. הוא כבר יראה. עוד לא יראה. שמרק יסיים כאילו. שמרק יסיים, כאילו יש לי עוד 20 שניות. אני בוכה כאילו, כי אף אחד לא רוצה להילחם את זה, כי אני טוב, אני פרו. יאללה, 15 שניות. בסבתא רחל. אני פרו. בסבתא רחל. די כבר, מרק! אין לי סבתא רחל, אני מודה, שיקרתי. אני פרו מדי לארנה 8. יאללה, 5 שניות אחרונות. הייתי ארנה 8, הייתי ארנה. האם אני אוכל לשיר היום The One of the One? I am the One of the One! אני מקבל אותו כי אני MLG פרו וזה מועלה מיד ליוטיוב שלך, בלי עריכה, לא שואל. מה, יש לו פאקינג זנבון ואין לי איך לעשות את זה. טוב, אנשים, הגענו לרגע המשמח הזה, האם נעלה ליותר מ5 ניצחונות? לא אכפת לי. לא, את האמת? בוא נהיה FK. יאללה, אני FK, בינתיים אני אדבר איתכם, אז אני משתדל שיהיה FK כמה שיותר זמן, כי... כן, תתחיל עם העלית בברים, תשלש אותי. וואלה, לא אכפת לי. מר. יאללה, מתקדמים עם השילוש היפה שלנו. וזהו אנשים, עכשיו עומד להיות הפתיחת תאבות הענקית הזאת. אני מקווה שאם, פתאום אני מקבל לג'נדרי, סתם לא אין מצב, אבל... טין, מוכנים אנשים, אני לא מאמין! וואי, פתאום זה פותח לי קריירה ביוטיוב. פתאום 5 ניצחונות זה לא מביא את זה, ו6 וסתם עכשיו הייתי FK, אני אתאבד. איזה קטע, קיבלתי באטל רם! מיניאנס. ניתאי, באטל רם זה לא חייב להיות הקלף האחרון, טומסטון. טוב אנשים, אני מעלה את זה ל-YT, מי שלא הבין זה יוטיוב כאילו. טוב, ביי, היה נעים, ויאללה ביי, אני מעלה את זה מיד. 27 דקות, ביי. איך אני מעלה את זה? אתה לא הולך לראות היוטיוב. אני מעלה את זה. הבן אדם אני מפתח אותי. ניתאי, אני לא יודע איך מעלים את זה. זה לא כמו דרך הגורפלי. תבין! שנייה, זה הסרטון הזה? לא, זה אחר. תבין! וואו. אם זה ימחק, תבין. אתה לא רוצה שזה ימחק. אתה לא רוצה שזה ימחק. אבל תקרא, אבל תנחש. וואי, אני מה... תראה. מה זה הטלפון? הנה יוטיוב, הנה יוטיוב. מה אתה רוצה מיוטיוב? מה? פאק, זה עדיין מקליט.